להתחיל? הלאה, ראפר אמפי, תנו לי בביט. קראתי כתבה על ת5 בעיתון, הם לומדים להוכיח שמרובע הוא דלתון. שני זוגות זרים של צלעות מחודשבות על אחתונים מאונחים ועוד כמה כתבות. ת5 יודעים שגם ביום חלש יש 180 מעלות במשולש ותביעות שמתחלפות בין ישרים מקבילים וגובה ותיכון חוצה זווית שמתלקדים. מים, אלגברה, הסכך שלנו אף, מפרקים ביטויים עם גורם משותף וחוק פילוג מורחב ואיך פותחים את הסוגריים. ת5 תדעו, הגבול הוא השמיים. יום יום.